דיברנו בשיעור הקודם בדין פיקוח נפש שדוחה את השבת. יש כאן כמה בעיות. הגמרא יומא פגימה אומרת העניין עם הכיפורים שמאחרים את החודש הוא מסוכן, פיקוח נפש. מאחרים אותו הקל הקל תחילה. מה זה הקל הקל? אם יש דבר שהוא חמור, יש לו בשר חזיר, בשר נבלה, דבר חמור. יש דברים שיותר קלים, וגם כן יועילו לו, כגון פירות שביעית אחרי זמן הביעור, שם זה בעשה, ואילו לאכול נבלה זה לא תעשה, ותעשה זה חמור יותר מעשה. וכן, יש לפניו שני הדברים האלה. מאכלים איתו את הקל. בקום החור, יתרפא גם בזה. אז למה לתת לו דבר, איסור שהוא חמור, נותנים לו את הקל שחילה. נותנים לו קודם דבר שהוא עשה, ולא נותק לו דבר חמור. אז גם בעניינים אחרים, שכון, האיש הזה צריך, הרופאים אומרים, צריך לאכול בשר. בשר. והוא, יש לו חתיכת בשר טרף של גוי, מנח בצד. אבל הוא לא רוצה לאכול בשר נבדה וטרפה. רוצה שישחטו לו עוף. שחיטה זה איסור כרת, זה אב מלאכה. אבל לאכול נבדה אסור לב. ותעשה את זה בלבד. זה איפה זה, איפה זה. כי זה קל. נמצאים לו יוכל נבלה. לא. כי הפוסקים לא כך. שוחטים לו. אפילו שיש בזה איסור שזה קהילה. או איסור קרת. שבת. שבת של קהילה. בכפורים קרת. אפילו אחי, מכנים אותו את החמור. ולא את הקל. למה? למה? יש טעם נפשו של יהודי קצה בדבר שהוא אסור בצד עצמו כי הוא נבלה כל זה קצה זה לא יבוא לו טוב הוא לא יתרפא בזה יקיד נפשו קצה בזה סתם יהודי ככה לכן לא חושב דבר ש... שלא יעיל לחולה הזה הולכים שוחטים לו עוף או בהמה, מה שצריך, ניתנו לו. כך כתבו הפוסקים. ראשם שכתב ככה, הגאון מהר"ם מרוטנבורג, רבו של הראש. והראש הביא אותו גם כן, להלכה. ששוחטים לחולה, לא נותנים לו נבלה. הרשב"א חולק על זה. אומר לו, גם בזה מכין איתו הקל תחילה. נבלה זה איסור לב, שחיטה זה איסור סכילה. לכן כותב הרשב"א, נותנים לו נבלה. מרן פסק, זה לא כרשב"א, אלא הלכה כמהר"ם מרוטנבורג. נותנים לו לאכול מדבר שחוט, שחיטה כשרה. שחטים בשבת ומשילים לו. ולא צריכים לתת לו בשר נבלה. אפילו בשר נבלה מוכן, כבר מבושל. כאן צריך לשחוט, למנוח, לבשל, וכך זמן. אבל זה לא יסכן אותו. אם לא יסכן אותו, אז מיד שוחטים לו ועושים הכל. זה דעת הרמב״ם. מהר"ם מרוטנבורג. מהר"ם מרוטנבורג, למה אומר ככה? אומר, יש לנו גמרא ביומא דבב, שם התורה כתבה על קורבן תמיד ביום שבת, ויום שבת שנכבסים בלשנת ימים. והנה השוחט הזה נטמע באמת. היה דבר, נטמע באמת. כגון מת אבא שלו, הוא נטמע לו. כן,
ויש לנו באותה המשמרה, באותה הקבטה, יש כהנים שהם טמאים. מחפש במשמרה אחרת, היו משמרות, משמרות. כל משמרה שבוע אחד. 24 משמרות היו. וכל כל משמרה שבוע אחד. לא בא במשמרה התור שלה, אלא אחרי 6 חודשים. והיו מחלקים את המשמרה לבתי אב. למשל, יש 1,000 במשמרה. כולם שיעבו, אלא מחלקים אותם לפי מספר הימים. כל אחד יש לו בית אב. והנה, באותו בית אב, כולם תמיים. לא מחפשים ללכת להביא בית אב אחר, שיהיו תיאורים. תמואה הותרה בציבור. כך אומר רב שישת. וכן, לכן לא מחפשים שיהיה כהן טהור. אנחנו לא מחפשים. זה והמשמרה שלו, זה התור שלו. הוא תמה, יקריב. שנאמר, תשמרו להקריא לי במועדו. במועדו, אפילו בתומה. זה רב שישת. יש מי שחולק שמר רב נעמן, אומר לא, תומה דחויה היא בציבור. ולא הותרה. מה זה דחויה? דחוי בקושי ותירה התורה. אם יש במשמר אחר, ישחר טהור, אז למה יעבוד זה התמה? דחים אותו ויביא במשמר האחר בשביל לקיים מצוות הקרבת התמידים. אז זה מחלוקת. תומה הותרה או דחויה. הותרה, הותר לגמרי. לא מחפשים, מחפשים לנו, אבל דחויה בקושי יתרה יתרה, דחוי. אבל כשיכולים למצוא טהור, לא עושים את הטמא. זה מחלוקת. הרשב"א, ממשיל פיקוח נפש לטומאה. כמו שאמר שמחלוקת, כפות עמוקת. ונראה לי שהלכה כמי שאומר, טומאה דחויה היא בציבור, ולא הותרה לגמרי. אז גם פקוע נפש, דחוי, בקושי יותרה תירה. כי לפי זה, אומר, לפי זה נראה לי, אם יש בשר נבלה, וצריך לשחוט לו, הקל הקל תחלל, נותנים לו קודם בשר נבלה. אם אי אפשר, לא יכול לסבול, אז נשחטה. זה דברי הרשב"א. אבל מהרב הרשב"א חולק, אומר, פקוח נפש יותר בשבת, כמו יום חול. האחרונים, מראה ארמה בראשם, כמובן שהארמה סובר, כמו דעת מראה ברשב"א, לא כמו הרשב"א. למה? כדי שאמר. כללו של דבר, פקוח נפש בשבת, כי החול הוא לכל דבר. מתווק החול משמע שזה מותר, לגמרי. אם זה היה כמו שאומר הרשב"א, היה צריך לומר, תורה תירה, אבל לא להגיד כחול לכל דבר. כך סבירו דעת הרמב"ם. זה כתב בספר אבני נזר, זה כתב חלקת יואב, זה כתב עוד כמה פוסקים. הגאון מביט, זה היה בדורו של מרן, מביט ראשי תיבות, משה בן ישראל טירני. זה הרב המביט קוראים לו. יש לו ספר על הרמב״ם. והוא כותב שמה, דע, כמו שאמרו חכמים, מכין איתו הקל לקל תחילה, זה מדרבנן. מהתורה הכל שווים. לא אכפת לנו. אם זה לאו או לסקילה, זה לא חשוב. בשביל לחולה, הוא תראה התורה. כך סובר המערב מהמביט. כן, יש לנו כמה פוסקים שאומרים שהיתר של שבת פיקוע נפש יותר גמור. לא דחייה. מה נפקה מנה? אדם חולה שיש בו סכנה. זכית, עושים לו כל מיני חילול שבת.
מדליקים לו, הכל עושים מה שצריך. ואני צריך איזה דבר כשנזכח לו את הכאבים. לעשות מלאכה. לא לקחת כדורים, לקחת זה. לעשות מלאכה שישקיט לו את הכאבים. האם מותר או לא. אם לא ישקיטו לו את הכאבים, הוא לא ימות. אבל הוא יסבול. אומר הרב המגיד, לדעת רבנו, מותר לעשות לו גם אותו דבר שלבוא לסכנה. שיש חשש סכנה. אבל כאבים, אתה משקיט לו את הכאבים. אפילו לעשות מלאכה בשביל זה, מותר. כך כותב הרב המגיד, זה חידוש גדול. מרן פסק כמו הרב המגיד, שמותר לאחרי שבת גם על דברים שיהיה בהם בשביל חשש סכנה. אין סכנה. אפילו הכי מותר. כתב בספר שמחה של עמו, בא לפניהם מעשה. נערה אחת, הייתה הולכת, נפלה. נפלה במקום חד, חתך לה את הפנים שלה. היא חתך עמוק. אם היו משאירים אותה, זו סכנה. כל זמן הייתה מדממת. לקחו אותה לבית חולים. הביאה לבית חולים, הרופא הזה איך לטפל בה. אבל יש לו שני דרכים. אם יעשה תפירות דקות, כמו עושים הרדמה, עושה לה תפירות דקות, הפנים שלה חלקות, יהיה בסדר. אם יעשה תפירות גסות, ירפא אותה, אבל יהיה לה צלקת. יישאר לה צלקת כל החיים שלה. יהיה מכער לה את הפנים. אז בא לשאול, מה לעשות? התירו לו הפוסקים שיעשה תפירה דקה מאוד. אפילו שתפירה הוא תופר בשבת, אחד מהמלאכות. אבל לא מצאנו מלאכה, תפירה בגופו של האדם. אנחנו תפירה בבגדים. אבל אף אחד כן, אפילו אתם רוצים לומר, יש תפירה באדם, מותר שיתפור תפירה דקה. שלא יצטרך לצלק לכל החיים. זה לא יבוא, אין לך זאת סכנה. יכול לעשות תפירות גסות, וירפא אותה. למה יעשה הרבה? ימשיך הרבה בתפירות. כתבו שמותר. ראייה לזה הביאו. התורה התירה לעשות ברית מילה בשבת. ביום השמיני, ימול בשעה עורתו. ביום, אפילו בשבת. לא כתוב בשמיני, ביום השמיני. אפילו בשבת מותר. זה, מכאן עמדנו, מילה דוחה שבת. והנה, יש ילד, אחרי שתחותכם לו את הברית, את העורלה, נגמר, בסדר. אבל ילד, חוץ מן הכבוד, שמין, שמין הרבה. ויש לו עוד חתיכות, חתיכות. יש כשמו סיסין, סיסין. יש סיסין שהם גדולים מאוד, חופים את העורלה, מעכבים את המילה. יש סיסין דקים, בסבבות, העורלה נשאת נקייה. וכן, קודם שלא פירש, כתוב בגמרא, המוהל הוא חותך, ועדיין יש לו הסיסין האלה, שהילד שמן. צריך לחתוך אותם במספיריים. יש להם מספיריים, חותך אותם. קודם שלא פירש, עליה עוסק בברית מילה, מותר לחתוך גם הסיסין שאין להם מעכבים את המילה. אז אומרים, תראה, זה משהו, התורה תראה את המילה, תראה גם כן, פיקוח נפש. הגמרא ביומה פה, לומדת קל וחומר. מה היינו פיקוח נפש דוחי שבת, וזה גם היה קל וחומר. ומה, ברית מילה זה מצוות עשה. לא, אין לה כל כך אומרה, יש לה מצוות עשה. ודוחה את השבת. ואתה כשדחה אותה, זה עבר אחד לתקן אותו, שיהיה מעול. כאן יש שזה מסוכן, הולך למות. אם לא תחיה אותו,
זה יש סכנה גדולה, לא כמו מילה עבר אחד. אם שם מותר לחלל, כל שכן פה שמותר לחלל. כך למדו בגמרא. אז למדנו, חילול שבת פגוע נפש, בשפת מילה. כמו במילה, אנחנו אומרים שאפילו ציציל שלא מעכבים את המילה. חתיכות בשר האלה, לא מעכבות. יכול להיות להישאר, והילד יישאר מהול. אבל הפקים מותר לחלוך אותם. זה דם, זה עותך, חותך בשר, זה אסור. אבל בשביל המילה מותר. על זה נאמר, זה אלי ואבהו. שתהיה המילה ישרה, תהיה מתוקדת כנחתה. כן. כמו שנאמר שם, גם פה. הנערה הזאת, אם תעשו לה תפילות גסות, היא בשביל להתרפא, היא לא תמות. אבל נשאר לה מסכנה צדקת כל החיים שלה. כל מי שראה אותה, הגיע הנפש. איך תחתן, איך... כן, צריכים לעשות דבר, שיהיה דבר מתוקן לגמרי. אותה רב בלב הכי לטחות, דוחים גם דבר שאין בו פקוע נפש. יש לנו ראייה לזה, והרב המגיד. שהרב המגיד אומר, אפילו לעשות דבר שאין בו משהו פקוע נפש, ואיד ותירה אתון לעשות דבר שישה פקוע נפש, גם בדברים אחרים נצפנים, וזה מותר. זה גם פה אותו דבר. כן, יש לנו כמה דוגמאות של עושים שפקוע נפש. והנה, בא רופא ואומר, זה החולה וסכנה. צריך לעשות לו פקוע נפש. אבל הוא יכול לסבול. עוד 4-5 שעות אפשר. אבל זה שבת, עדיין שבת. מה נפקה מנה עשייה עכשיו או אחרי 5 שעות? אבל זה נקו האחרונים. יש חרונים שאומרים, אם הוא רוצה לחכות 5 שעות, למה? יחכו. למה לא? אפילו שזה עדיין שבת, יחכו. צריך להיות בעתה. דבר באשר הוא שם. אבל יש אומרים, לא. כמו שהרופא אומר שזה מסוכן, ועושים לו, מה דווקא מנעשה עכשיו? אז זה 5 שעות. מותר לעשות. כך הלכה. הלכה מותר לעשות. יש מי שרצה ללמוד גאון מבריסק, רבי חיים מבריסק, רצה ללמוד, כמו שאנחנו אומרים, דבר שהוא לא מסוכן. אם הותר הדבר בשבילו שהוא מסוכן, דברים אחרים, כך מותר גם זה שהוא לא מסוכן. לכן הוא רבה לך חדש חידוש גדול. מה? בימים הכיפורים יש לנו כלל שהוא חולה מסוכן, צריך לאכול. אז הוא יאכל. אם יאכל, יש אכילה שחייבים עליה כרת. דהיינו, שאוכל כרגיל, כמו כל הימים. אבל יש אכילה שלא חייבים עליה כרת. איך? פחות מכשיעור. כל פעם יאכל פחות מכשיעור. למשל, צריך לאכול לחמנייה, או ארוחה שלו, בבוקר. צריך לאכול ארוחה. אבל הוא יכול לאכול את זה לאט לאט. איך לאט לאט? 30 גרם זה מותר לאכול בכפור. אין כרת. יש לו תעשה. אסור לאכול. אבל ואין בו קרית. אם יוכל 30 גרם, אין קרית. יוכל 35 גרם, יש בו קרית. לכן, לא יוכל הכל ביחד. כרגע כמו יוכל תמיד. זה יוכל יותר מ-35 גרם, חייב קרית. נותנים לו מה, הוא לא יוכל כך. הוא לא חייב קרית. הוא סכן, מסוכן, צריך לאכול. אבל, אפשר, הקל, הקל תחיל לה, לא אמרנו, כן, יאכל 30 גרם, ויחכה, יגמור 10 דקות, ושמונה, מתחיל לאכול. כן, ואכל את זה.
נהיה 85 דקות. לא יוכל מהר, אחריו. שלא ישתרפו האוכל הזה עם האוכל האחר, לכן יחכה 8:10. 8:10 ייקח את הלחמנייה השנייה ויוכל. כך יוכל, הקל, הקל תהלה. יוכל לאט, לאט. למה? ונשאל את זה, לא יוכל דבר שהוא חמור, שחייב עליו קראת, אחד דבר ששאל זה לא תעשה. זה כך פסק שענה לו. בא גאון בריסק, חולק על זה. אומר, הלא כתב עליו המגיד, כשמכנים, כשעושים לך בכוח נפש, לא רק, לא רק לדבר שהוא ממש מסוכן, אפילו דבר אחר שהוא לא מסוכן, גם כמותר. זה לא כיפה אומר, דרך הבני אדם לאכול כרגיל, ואתה פה ממעיט ממנו לאכול, זה לא טוב. זה הוא אומר, הלכה לא כך, הלכה כמו מרן, לא אוכפת לבן אדם הזה, יעקש שתי דקות, בשבילו זה דבר, הוא אוכל, הנה אוכל, כמה שהוא רוצה אוכל, כמה שנחוץ לו, בשביל להעביר את הסכנה, הוא אוכל, לכן כדאי להעקות, כמו שכתב שען ארוך, פה לא יבוא אפילו כאב לו, יהיה לו כאב, אם לא יאכל כל המאכל שלו כרגיל, כמו בחול, יאכל, זה היה 5 דקות, לקח לו 5 דקות, יחכה על 5 דקות. זה לא נורא, לא כאב, לא שום דבר. מה יפסיד? צריך לחכות. כך מסכים לכל חולה מסוכן ביום הכיפורים. אוכל לאט לאט, כמעה כמעה. כדי שלא יבוא בדבר לאכול, הוא באמת מותר לו, אבל אפשר להקל. למה? למה יקס בדבר חמור? איך הדבר כאן? כן, זה מסוי גם כן של יולדת. יולדת, 3 ימים הראשונים, היא בעסקת סכנה. וחייבת לאכול. אפילו אומרת, אני מרגישה טוב, אני יכולה לצום. לא שומעים לה. ובסדר אמרו, היא לא מרגישה. היא תבוא על ידי סכנה. היא צריכה לאכול. תוך 3 ימים הראשונים. 3 ימים מעט לעט. כלומר, 72 שעות בשעת הלידה. ואני 72 שעות. אפילו אם יש 3 ימים, אבל אין מעט לעט, אוכלת. למשל, היא ילדה ביום 17 לחודש, בערב, 4:00. מתי עבור 3 ימים? יום הכיפורים עצמו 4:00. לפני כן, יתוך 3 ימים. אם תחשוב, אם מספר הימים, הנה עבר, 7, 8, 9. על כפור זה אסור לה לאכול. לא, מונים לה מעט לעט, לפי מספר שעות. היא ילדה 4:00 PM. עד יום הכפור 4:00 PM, זה תוך 3 שעות, 3 ימים. ואוכלת. כך כתב הריטב"א, כתב הראש, ופוסקים ככה, שהמניין הזה הוא עניין מעט לעט, כלומר בשעות. כל יום עושים 4 שעות. 3 ימים, 72 שעות, זה בתוך 3 ימים. אז ביום כפורים בבוקר, זה לא עבר 3 ימים. אם תחשוב, לפי מספר הימים, הנה עבר 7, 8, 9. יום הכפורים, זה לא בחשבון. לא, מונים אותו לחשבון שעות. גם אחר כך, ב3 ועד 7, גם זה עדיין לא ברור. זה מצבה, זה תלוי, תלוי במצב. לפעמים הצלחה לאכול, לפעמים לא. אז הדין ככה, אם אומרת בפירוש, אני בריאה, יכולה לצום, לא רוצה לאכול. שומעים לה.
בשלושה ועד שבעה. אבל היא משודקת שאת רוצה לאכול, היא יודעת. משודקת, שודקת. לא אומרת אני כן צריכה. זה חזקתה שהיא מזוכנת. חייבת לאכול. רק אם אומרת בפירוש, אני בריאה ואני יכולה לצום, אז מנחים אותה. תוך שלושה ימים לא מועיל כלום. ולא אומרת אני בריאה, לא מועיל כלום. ולא מועיל בזה רופאים. רופא אומר, זוג בריאה יכולה לצום. לא שומעים לו. הוא הרופא בעולם לא ילד אישה. הוא ילד? הוא לא ילד אף פעם. הוא לא יודע מה, איזה חסרון, איזה חולשה יש לה. זה דבר, רבותינו ידעו, אנחנו מאמינים ברבותינו, זה כמו הלכנו בשם סיני. על כל פנים, מה נותנים לה לאכול? כמו שאמרתי, צריכה לאכול בבוקר לשמונה, תכין לחמניות, שכל הלחמניה עם מה שיש הלפתן, בסך הכל יש בה 30 גרם. יש לו יותר מ-30 גרם. 30 דרם. היא אוכלת בשעה 8. גמרה לאכול, 2-3 דקות גמרה לאכול. תחכה. 8:10, תחי לחמנה שנייה. 8:20, השלישים. ככה. מעקה בין זה לזה. למה? לא תוכל ברציפות, יקצור כרת. לא שיש לה כרות, היא מותר לה לאכול. אם הרופא למשל אומר, לא מועיל לה, צריך לאכול כרגיל. ושומעים לו לרופא. ככה שען הרו כתוב. שומעים לרופא. רק סתם בן אדם. סתם בן אדם יכול לחכות. אם זה לא כאב, זה שום דבר. לכן, לחכות, כמו שאמרתי. לחכות, אמרתי 10 דקות, אבל אפשר להקל 7.5 דקות. 7.5 דקות, כדי אכילת פרס. כדי אכילת פרס, זה השיעור. נחזור אל השבת. לכן, ביום שבת, כמו שאמרתי, אם הותרה או דיחויה. מה זה דיחויה? דחו בקושי התורה תירה. אם אפשר שלא דבר להתעלם ממנו לעשות אותו, לא עושים. אבל דבר הותרה, יותר גמור. לכן, אפילו דבר שעשה מלאכה, בדבר שהוא אין בו סכנה. זה מה שאנחנו חושבים סכנה עושים. אבל יש גם דברים שאו כאב או משהו, שהם נמנעים ממנו, לא יהיה לו סכנה. יכול לסבול. אפילו אחי, לא נותנים לו לסבול. כהותר התורה שבת לדחות, דוחים. אם לא היה רק הדבר הזה, לא היו דוחים שבת שלו. אין, אני אומר שבת שהוא דבר שאין בו סכנה. אבל כיוון שהותר לדחות השבת בשביל זה שהוא מסוכן, הותר לו גם דברים אחרים שהם רק צירוף לסכנה. אבל אין בהם סכנה. אבל בכן, מותר לעשות להם שבת. אנחנו תראינו את זה עם דחויה או הותרה. אבל יש חידוש. בתשובת הרדב"ז, רבינו דוד בן זמרה, היה בדרוש של מרן. הוא כותב, לדעתי, אפילו אם תאמר שבת דחויה ולא הותרה, מותר לעשות דברים שהם ממנע מהם, אין בהם סכנה. סוף סוף, אתה מחלל את השבת. מותר לך חילול שבת? מותר. גמרא במלאכות, דף ס"ד. אדם דייג. במקצוע שלו דייג. הוא עמד על יד שפת הים, וראה פתאום שתינוק אחד התחלק ונפל בתוך הים. והוא פרס מצודה, הוציא את התינוק
וסיימו שלל של דגים. דגים? זה... יש לו רבע. מותר. מה עשה כלום? הוא כמובן עצור להסיר את הילד. בתוך המצודה, מה אתה עושה גם דגים? מותרים לו. בוא נראה, יעשה עבודה כבב ויוכל אותם. מותר. למה? הוא כמובן עצור להסיר שלו בשביל הילד. לפקוח נפש. אין לך דבר עומד לפעמים לפקוח נפש. גמרא אומרת, מי זה חסיד שוטה? מי זה חסיד שוטה? סתם חסיד, חסיד בן אדם. זה שוטה. איך? בן אדם שהיה עומד על שפת הים. ומרגיש שאישה אחת התחלקה ונפלה בתוך הים. אבל איך אני הגיע באישה... זה לא מהדירין. זה נוגע בה, נושא אותה. בגדים שלה כבר ירדו, היא ערומה, אני לא יכול. היא עשית שוטה. התורה אמרה, תציל אותו. לא תעמוד אדם רעייך. חייב להציל אותה. משתדל כמה שאפשר, נמנע את יצרו. אבל הוא תרות כל הזמן בשביל להציל אותה. אז זה בזה, לא רואה ורע וזה שום דבר. ואם לא יעשה כך, זה חסיד שוטה. הפוסקים אומרים אותו דבר על אדם שהוא מסוכן, שהוא פקוח נפש, אבל הוא לא מרשה שעשו בשביל חילול שבת. בן אדם זה בשביל להציל אותו. הוא לא רוצה, לא, הוא רוצה להחמיר. זה חמור חמורותיים, מה החמיר? התורה אמרה וחי בהם, ולא שימות בהם. אם לא עושה כך, זה כשמו שוטה. הרמב"ן כותב, מתחייב בנפשו. אין בזה חסידות, זה חסידות זה, לשטות. התורה חסה על נפשו של ישראל. יהודי עושה כל יום כמה מצוות, כמה ברכות ברכה הקדוש ברוך הוא. עכשיו נחתור על הקדוש ברוך הוא. לכן אמר, וחי בהם, ולא שימות בהם. נחיים לעשות הכל. נאמר כמה פסוקים. פרשות אלה יש להם הרבה מה לדבר, מלאים חוכמה. פרשת מקץ נתחיל, באים אחים של יוסף, אומר להם, מרגלים אתם. מה פתאום? דברנו עם איזה קונסול שהוא לא מצרים? מה? למה על מעשה וכמה? זה המרגלים. רצינו אמרו, היה להם מחשבה. יוסף היה יפי תואר ומראה. הם משתגעים עליו. צורה שלו הייתה מקסימה. מקסים. כן? הוא יפי תואר. תיארו. אנחנו מכרנו אותו לישמעאלים, והם הורידו אותו למצרים. ביטח, מסכנך, הלך משוק של זונות, של עבירות. הלכו בבית זונות לחפש אותו. אולי ימצאו אותו שם. כשבאו, יש לנו הזדמנות, באנו למצרים, לחפש כתוסף. אולי נמצא אותו. הם הלכו למשוק של זונות. זונות, זה בושה וחרפה. תשידו אותו שהוא הולך את הזונות. כשהוא בא אצלו, להם, למה הלכתם את הזונה? הלכו שניים המרגלים של יהושע. איפה הלכו? בתוכה בזונה. למה? באים אצלה כל מיני אנשים, שרים, והיא לוקחת מהם. יודעת הרבה דברים של בטחון. לכן, גם פה, הלכתם את הזונות, אני יודע שאתם אנשים הגונים, אתם לא עושים מעשים רעים. למה הלכתם את הזונות? כנראה הלכתם לסחוב מהם סודות של המדינה. לכן מרגלים אתם. אבל אמרו, הוא כוון על ראשי תיבות שמרגלים. מרגלים ראשי תיבות, בני רחל גנבתם, נרחקת שמעאלים בחרתם. זה מרגלים.
שהוכיחו לו שהביאו לו את בנימין. אחר כך יוחנן חבני. אבל עם כל מסער אותם, כתוב ויקד יוסף את אחיו והם לא קירו. בשעה שבאו לידו, נפלו בידו, הכירו אותם, שהם אחים שלו. בשעה שהוא נפל בידם, לא קירו. כמה התחנן להם, כמה בכה לפניהם, כמו שאמר ראובן. אבל שמים אנחנו, אשר ראינו צרת נפשו, מתחננו אלינו. אדם גדול, בן 17 שנה, מתחנן להם, מתרפק, עזבו אותי. אבא שלי הסתעיית, הוא מתחנן, מתחנן. לא שמעו לו. מתחנו אלינו ולא שמענו. אבל לכן, והכיר יוסף את אחיו, הכיר אותם לטובה. כשהביאו לו את בנימין, זה אמרנו לשער ביתו, תרוח טבח ואכן, איתי יאכלו אנשים בצהריים. הוא ישב של כל מצרים, הוא יאכל יחד איתם. איזה כבוד גדול. הוא הכיר אותם לטובה. הם לא הכירו. ונעל אחר כך רואים, ורוצה לנסות אותם, אם ימסרו עצמם, בשם בנימין. אם לא ימסרו עצמם, ילכו. לא יתוודע עליהם. אבל אם ימסרו עצמם, ראו להם שהם תקיפים, אז יתוודע עליהם. ככה החליט. לכן, עשה הניסיון הזה. הלך, ושם לו את הגביע, ומתחת בנימין. כתוב. ויחפש בגדול החל בכתום כלה וימצא הגביע תחת בנימין. כתוב במדרש בגדול החל ישמעון וזה בגדול בנימין, זה בנימין. מה זה שמעון? איפה ראובן? ראובן הבכור. יהודה, ראובן, יהודה. לא רק שמעון, למה? הם עשו לו קל וחומר. אחד מעשר כאן בחומר בתורה, נעשו. הן כסף אשר מצאנו לפי המתחותינו, ישימונו אליך בארץ כנען, ואיך נגנוב בבית אדוניך כסף וזהב. מה כזרחים כאנו, וכאן בחומר נכון. טוב לך, כולכם הבאתם לי את השלל שהיה במתחת מתחותיכם. אבל שמעון הוא לא יעמכם, שמעון, הוא יקח מאיתם שעון ועשר אותו לעיניהם, אז הוא לא היה, לא שייך בזה, בנימין גם כן, זה חדש, והוא לא נשאתי אותו, השני אלה חשודים מצרי, שם גנבים, פתח, לכן, מחפש, גדול אחר, זה שמעון, חסוק כלל זה בנימין, כתוב במדרש, מיד אחרי שנמצאת, נמצא הגביע מתחת בנימין, התחילו שבטים לטפח לו בין כתפיו, טח, טח, גנב וגנבה. אמא שלך גנבה את הטרפים, גם אתה גנבת את הגביע. לא חשדו בו שאהב את הגביע. וראו אותו, את יוסף שהוא מנחש בגביע. כשישבו, הבכור כבכורתו, וזעיר כצעורתו, והתמיהו אנשים ישראל. מה אמרתם מה? לקח את הגביע, דופק אותו. דון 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 דון. הגביע אומר לי, שזה ראובן, זה הבכור. שב אתה בראש. דון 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 דון. שמעון זה השני שלו. הוא יושב על ידו. זה אם באחד. אלה מהם אחד, דן ונפתלי, מאים אחד, דן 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 דן, זה מאים אחרת, תשבו כך, כך, היה עושה ככה, זהו נחש שנחש בו, נחש בו. בגמרא כתוב, בנוע מצווה על הנחוש, אסור לנחש. לכן, חשדו בנימין, לא חשדו בו שאוהב כסף, שגנב אותו בשביל כסף, הוא גנב אותו בשביל להציל אותו מעוון. כמו אמא שלו, גלבה את הרפים, שזה עבודה זרה, להציל את לבן מהעבודה זרה,
כך אתה התכוונת את זה. אבל הבן אחר סבך אותנו. זה לא אשמה שלך. לכן, מחביטים לו מהכתפיו. זה יהיה לא מובן. מה זה מכתפיו? רוצים לעשות לו לקות? יש לנו בוקס. נותן בוקס בחזה. רוצים לבוא, אבל מכתפיו בק? מה שאין כתפיים פה? אבל כתוב את רבותינו, היו יושבים השבטים, מתוקחים ביניהם. עד שיבואו בני ישראל, וירשו את ארץ ישראל, ויבנו את המקדש. איפה יבנה את המקדש? אמרו, אני הבכור, מגיע בחלקה שלי, יבנה את המקדש. קו שני אומר, אני. אז יהודה אומר, אני. כל אחד אומר, כל אחד אומר, בנחנה שלו. יצא בת קול ואמרה, למה תרצידו, הרי הם גבדונים, אתם גנבים אתם. גנבתם את יוסף אחיכם, מכרתם אותם למצרים. נעשה שכנתי הם גנבים? לא. אמר חמד עלינו משבטו. מי? בנימין. בנימין זה היה ביטרף, בבוקר אוכל עד, ותמיד ששחר, לערב חלק שלט, תשמי המים. כן, טוב, גנבים, יודעים. משעה אני יודע, זה נכון. אבל כשגה, חשדו בו שהוא גנב את הגביה, כתוב אצל בנימין, ובכתפיו שכן. בכתפיו, זו שכנה שרתה, זה היה בית המקדש. לא על הראש, פעש בצל ומטה, שם בית המקדש. לכן, מחבטים לו על כתפיו. אתה בכתפיו שכן, אתה גנב כמונו. מה למדת את זה? במיוחד שאתה מאיתנו. לכן, חפשו לו בכתפיו. אבל בסוף, שדבר יוסף לאחיו, הכירו את הטעות שלהם. יוסף המשיך בקדושתו, בצדקתו, והשתחו יוסף על ראש המטה. למה השתחווה יעקב אבינו? ראה איזה יוסף, צדיק, עומד מלכות במתחות רבו של העולם, ולא זד מהתורה, ימין ושמאל. לכן השתחווה לקדוש ברוך הוא, שיש לו בנים כאלה. זה יוסף. תראו בסוף גם כן. כשבואו נפטר מיעקב אבינו, אנחנו קברו אותו. בחזרה פירש מהם יוסף. יצא משם, ואתה שמע הבור שהשליחו אותו במדבר. הוא התקרב לבור, והיה שם נחשים ועקרבים. אנשים עשה לו נס, ונגעו בו. שם נחשים ועקרבים. והבור ריק, אין בו מים. אין בו מים, מים אין בו, נחשים וערקים ועקרבים יש בו. אין בו, זה ראשי תיבות. נחשים ועקרבים יש בו. הוא היה בפנים. בפנים, עם נחשים. איפה יש לו למלט? יכול לברוע. השם עשה לו נס. לכן התקרב לבור, ברך ברוך אתה השם, שעשה לי נס במקום הזה. לאחד שנתראה, לא שכח, לא שכח. לא זוכר, לא זוכר. לכן פחדו, אמרו, נו ישתמנו יוסף, כנראה שהוא לא שכח את מה עשינו לו, אז הוא ינקום בנו עכשיו. לכן, נו ישתמנו יוסף. זה היה אחרי הלוויה של יעקב אבינו. כשהגיע נמא, בסוף אנחנו לפניו. אמרו שדברו דבר שקר. לא היה בנה נברא. יעקב אבינו יודע איזה יוסף. מי זה יוסף? לא חשד בו שהוא ינקום בהם. אבל הם אמרו לו, אביך צבא לפני מותו, כה תמרו ליוסף, סנה פשע אחיך מעטתם, סנה פשע בני אלוהי אביך. כך אבא שלי אמר, בכה. כמו שיש כהן גדול בערב יום הכיפורים,
היו באים אומרים לו שלא ישנה דבר, היו צדוקים. הוא פורש ובוכה שחשדו. מאיפה שהיו בוכים, שחשדו מי שחשב מעשיו של תומים. גם כן. ויב כי עושה מדבר. איך אמר שלי חשד שאני אנקום בכם? אז השדו. ועתה התלויים אני, ודח שחשבים עליי רעה, תלויים חשבה לטובה. מה זה יהיה? תחת אלוהים ואני. מה פרוש תחת אלוהים? מה שייך בו? אל תיראו. כי תחת אלוהים ואני? מה עונה להם? דבר זה היה מעשה. נפוליאון קיסר, קיסר של צרפת. היה כובש המלכות. היה גבור. מסווי, מסווי חזק, והולך כובש המלכות. והגיע לנחמה עם רוסיה. לנינגרד, זה עיר מבוסרת, חומה סביב סביב. מתקרב לנינגרד, רוצה לחבוש אותה, אבל היה חומה, חומה חזקה, אי אפשר להיכנס. אמר, נעשה מדור, לא יהיה מה לאכול, על כורחם יפסחו תשערים דכנס. ישבו, נחקות. כן, עבר כמה חודשים, הגיע החורף של רוסיה. הכלים של צרפת נוח לכל הפחות. אבל רוסיה לא הלכים. יורדים, המעלות, טמפרטורה, 20 מעלות מתחת לאפס. וקור עצום, רוח נלפות. ונגיע ככה, קמו הקצינים, יושבים באפס מעשה, מחכים עד שיקניעו. אז שהוא שיבה מנפקדה, נלך את נפוליאון, נגיד לו, רוצים לחזור הביתה. לא נשב ככה. בואו את נפוליאון, משלחת, החליט המפקדה, שכולם חוזרים הביתה, זה קור עצום, לא יכולים לסבול אותו, צריכים לחזור הביתה. מה אנחנו יושבים ככה, אפס מעשה? נפוליאון לא מצאה בעיניו, ישבנו כבר 3 חודשים, עכשיו לחזור הביתה, כן לא הרווחנו כלום, 3 חודשים ישבנו, ולהם, אני אבוא עליכם. עכשיו עוד פעם ישיבה מפקדה, בא הוא היה נוכח שם, רבותיי, אני אענה לזה, אעתר לכם, אבל יש לי הצעה, קודם שאני אעתר לכם, אני מוכן להתלבש איזה בגנים של עיקר, של פלח, ואני אכנס לתוך העיר, ויחד עם הגנרל הזה שהיה על ידו, שאני אכנס יחד, לבש בגדי עיקרים, שאחד לא יזהה אותנו, ניכנס בפנים, נשמע מעט פנים שלנו, נעשה מעט זקן, כן? ניכנס שם בפנים, נקפוץ מהחומה למטה, ונלך ונראה מה המצב. אם המצב בחירה, אין להם מה לאכול, חכינו 6 חודשים, נחכה עוד יומיים. אבל במצב יש להם עוד מזון הרבה, נחזור הביתה. כדאו לכם. טוב, הסכימו. קודם אמרו, זו סכנה, תיסו אותך שם. מי ידע שאני נפוליאון? אף אחד לא ידע. בקיצור, גברה ידוע עליהם. הסכימו. בקושי, אבל הסכימו. כמו שאמרתי, תחפש, שמנו מעט זקן, אתה ככה, כל מיני דברים, לבש בגד כזה מסורבל, כמו שפלחים, כמו שנקרים, ויצא שם. הוא והמפקד עמו, נכנסו שם, חפשו, איפה יש לחפש? מקום שנמצאים שם,
הקצונה, הקצינים שם. איפה? בית מרזע. מקום שותים משקאות חריפים. להחמם את עצמה, שותים משקאות. וודקה, נוסח חדש, כן? הולך להחפש אותם. הלך יחד עם הגנרל, נסעו שם, באותו החדר. יושבים ככה, עשו את עצמם שותים. הגנרל הזה הביא לו כוס וודקה, ולאו, ושותים לאט לאט, מקשיבים. מה אומרים הקצינים? קצין אחד אומר, חברו. כל המלאי הלך, כל המזון עבר, אינה לו ברירה. אנשים מגבעים ברעב, מוכרחים לפתוח את זה, מוכרחים לפתוח את השער, שיכנסו, מה נעשה, אינה לו ברירה. ושומעים שניהם, שמחו, רווח להם. כמו שאמרנו, נגיע הזמן שיפתחו לנו את השער. אבל לא עבר 5 דקות, היה דבר נורא, מה היה? חייל אחד יושב עם הקצין שלו, אומר לו קצין, אדוני הקצין, פעם הייתי בעצמי בצרפת, והייתה תהלוכה, בראש התהלוכה הלך לפניון, תאמין לי, מי נשמע לי? זה שאתה רואה אותו, הכיכר הזה, זה נפוליון. הוא שומע מה שאומרים. זה יצחק עליו, תשתק את הפש. מי הביא את נפוליון לפה? מה אמר כמוך? אבל היה פחד. שקצינים ישמעו ככה, יחקרו אותם, ויוודע, ומצא גביע בתחת מנמין. מה יעשה? איפה ילכו? עכשיו המפקד, את עושה שתק כבות האלה, קם ואמר לו לנפוליון, לך תביא לי קוס וודקה, כמו איזה משרת שלו. קם והביא לו קוס וודקה. עשה תנועה רשלנית, נפל הקוס מידו, הקוס נשבר והוודקה נשפך בארץ. ותפס אותו, נתן לו 2 סירות, גלגל אותו. הוא נפל, כל הצחק, זה הסביבות החיין, פסטרה, זה נפולה שלך, צריך לצחק עליו. וכן, כאן נפולה, הוא ברח ממנו, כאן ברח, אז שהוא בורח מהמכות. וזה כאן שילם את הכסף, ועקב אחריו, אחריו, בלילה, עלו על החומה וירדו לקצינים שלהם. כך וכך היה בפנים. חכו יום יומיים, יפתחו לנו את השערים. הסכימו לחכות. כך היה. אחרי יום אחד פתחו להם את השערים, הם נכנסו שם בתרועה ובקול שופר, וחגיגה גדולה, והתושבים קיבלו אותם בכל הכבוד, אין להם ברירה. כן, ועשה נפוליון נשף לכבוד הקטנים שלו. ישבו כולם, יכולים, שותים, באמצע הסעודה, התקרב למפקד, קרע על מרכב ובכה לפניו. אדוני הקיסר, תסלח לי, קטי אותו, אתה יודע, אני כוונתי לשם שמיים. שלא יחקרו אותנו, שלא זה, לא נפול בידם. בשביל זה, קטי אותך, אבל תסלח לי. הרמתי יד עליך, נתתי לך, גרפתי לך בזיון. אבל לא תעמוד על רגליך. לו הייתי במקום אלוהים, הייתי עושה מה שאתה עשית. אתה עשית, שחזרתי למלכותי בשלום. על ידי שראו כל הקצינים איך שנהגת איתי, חזרתי למלכותי בשלום. אם הייתי יכול לעשות דבר כזה, לקחת אותך 2 סירות, על מנת שתהיה מלך, אני יכול? תחת אלוהים אני? לא, אני לא אלוהים. זה הקדוש ברוך הוא עשה. לכן אין לך מה לפחות. ואתה תקבל ציון לשבח. אתה מהיום לא גנרל, פלדמרשל.
כולם עשו כפיים. כן? זה יוסף הצדיק. אומר מה שאומר נפוליאון. חזעת אלוהים אני? אם הייתי במקום אלוהים, אפשר לשאול לכם מה שאתם עשיתם לי. מה עשיתם לי? אתם החלטתם אותי, נעשיתי משה לעקוב מצרים. אז אני אמכור אתכם, ושיהיו מושלים. אני יכול לעשות את זה? אני הקדוש ברוך הוא רק עושה. אתה אלוהים אני? אלוהים חשובה לטובה. לכן, לא יכול לנגוע בכם. אל תיראו, אחנקים אתכם ויתפכם. וינחם אותם, וידבר על ליבם. זה קדושתו של יוסף. זה צנוע, זה חכם, זה נבון. יש פסוק שיעקב אבינו אומר ליוסף, ראו פניך לא פדלתי, והנה ראה אותי אלוהים גם זרעיך. מה הכוונה פה? יעקב אבינו עליו שלום, צדיק קדוש, היה דואג, יוסף, יוסף הצדיק, לפי תואר ולפי מראה, היו משתגעים עליו. זאת דליכה שיש את אדוניו, אתה משתגעת עליו. כל הזמן, לא עובדת, לא מבשלת, שבר האוטו. הוא עובד, הוא כותב, מפקיד, והיא עמי מסתכלת, משתגעת עליו. לא מבשלת, לא שום דבר. השכנות הרגישו בה. מה, משוגעת? מה קרה? לא מבשלת, לא עושה שום דבר בבית. אמר, תבואו אתם, תבואו. הזמינה אותם, לסבת תה. הייתה להם בכל אחד ואחד תפוח שיקלפו אותו ויוכלו. תנו להם, כל אחד סכם בידו ותפוח. נכנס יוסף, דמות כזאת לא ראו החיים שלהם. כולם צריכים לסכן. והם חותכים את התפוח, חתכו היד שלהם. התמלה אדם, ספרדיה. מה יש לכם? מה קרה לכם? משוגעים? תראו את יש לכם. הוא עושה דבר כזה לא ראינו. מה זה כזה לא ראינו מקסים? אתם שעה אחת לא ראיתם. ואני כל הזמן יושב בביתי. איך אני אעשה? אתם צחקים עליי שאני לא עושה לו משלת? אין לי זמן למשל? אתה משתגעת עליו. לכן, אפילו יעקב, כמו שהשבטים חשבו חס ושלום, שהלך בזונות ועפסו אותו שם, וגם יעקב חשש, אולי התקלקל, ירד למצרים, מצרים כולם שם זנאים, עזבת הארץ ואתם. הגמרא אומרת, שבת, דף למד ג', סימן עבירה, הדרוקן. אדם שהוא שתו בזמה, הפנים שלו, נעשה הדרוקן. ירוקות, עם טפת דם. ככה, כמו שהולך למות. זה מעניש אותו. זה סימן שהוא היה מסור לעבירה. שם, בשבת, קוף יהוד, כתוב, מי שחלה מהנקה הזאת, מחלה שעבירה שדרוקן. מה רפואתו? לשתות כוס של עקרין. עשב ששותה אותו נהיה עקר, לא מביא בנים. מי שותה? אומר, אפילו שאסור לשתות כוס של עקרין בשביל זכרת נפשות. שדרוקן זה מסוכן, הולך למות. ויש פיקוח נפש. לכם מותר. אז זה יעקב אבינו, הוא בא, מסתכל בפניו, איזה פנים, איזה יופי של פנים, איזה עודם, זה לחיים, לחיים כהרגו את הבוסים, איזה יופי. ראו פניך, לא פללתי, לא חשבתי, הוא קח את הצדיק, שפניך מעירים, שאתה אין לך דרוקן. אבל תאמר, שמה, הוא לא היה טוב, אבל הוא שתה כוס עקרין.
נראה אותי אירועים גם זרעייך, יש לך בנין, סימן שזה טבעי, ולא עשית את זה. כן, זה, עושים לך מה בצדקו, שרי משעמי בצדקו. לכן, אשתו על צדיק, לא אומרי אברהם על צדיק, יוסף על צדיק. למה? צדיק זה תואר למי ששולט ביתרו. שרי האדם שהוא שולט ביתרו. יש כל מיני תחבולות שעושים, יש רשעים, קדוש ברוך הוא עוזר לו, וזה הוא מתגבר על יתרו, אבל להתאר, מסייעים לו.